ננסה להבין את הפשט. קורה במתינות להבין את הפשט. בלילה לפני השינה, ישר כוח, ובבוקר לפני שחרית. אתה הולך לישון עם התניה ואתה קם עם התניה. היה קבוצה של חברים בכיתה שלי שהיו בקיאים בתניה, לא בגלל שהם למדו בעיון את התניה. הם גם למדו בעיון את התניה, אבל הסיבה שאתה ברגע שאתה משנן אצל התימנים, למשל, אתה תופס בן אדם, בן 60, לא שומר תורה ומצוות, אתה מתחיל לדבר איתו פרשת דברים, הוא וואלה, דבורי, משה, דבר, משה, הוא מתחיל, הוא יורה, מאיפה זה? הוא מגיל 9 היה הולך במורי, תה, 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 תה. עכשיו, הוא לא אמר את זה אולי 30 שנה, אבל אתה רק פותח, בום. ראיתי את זה, אני הייתי מחנך, והיה לי תלמידים שהיו הולכים גם למורי, היה מגיע, אני אישית הייתי בעל קורא הרבה שנים, אז הגעתי, והיה לי חיבור, אהבתי גם את הנוסח הירושלמי וגם הנוסח התימני, ניסיתי ככה לתפוס, לטעום קצת את הכל, שאני אוכל לעשות את המשחק, איך שאומרים, להכיר את כל הנוסחאות, לא למדתי אף פעם איך עושים בתימנית, מתי הגיה גם, מתי זה, מתי קומת, מתי זה, אבל אחרי הכל אתה גדל ברחובות, אתה לא גדל בתל אביב, בצפון תל אביב, ברחובות, כל החברים היו שעריים וכל החבר'ה, אז הוא פשוט משינון. אז יש שאתה לומד משהו לעיון, ויש הרגע שאתה משנן דברים, זה המעלה של הלימוד הזה, שאתה משנן דברים, אז הם נחקקים לך בצורה מאוד טבעית. כל בוקר, כל ערב, את אותו פרק תניה, אני מתכוון, אני אגיד א' ביום הראשון, ב', ואתה עושה ככה, ויוצא בשנה, אתה מסיים את התניה, אם זה 53 פרקים, כמה פעמים בשנה אתה מסיים את התניה, יש לנו 365 יום, אתה מסיים משהו כמו 6-7 פעמים את התניה, 6.5 פעמים את התניה, ובשנה, אתה חושב אתה עושה את זה 4-5 שנים, אתה שולט בתניה. אז זה כאן דבר שאני ממליץ חוץ. אני התנה, לא פשוט, אי אפשר להגיד, האמת היא, צריך לתקן, אתה טוב שאתה תיקנת אותי, אי אפשר להגיד שולט בתניה. אתה מתחיל שהתניה תשלוט בך. זה הרי המטרה, לא המטרה שאתה תלמד חסידות, המטרה שהחסידות תלמד אותך, ככה פעם הרבי אמר, רבי הקודם של חב"ד אמר למישהו, הוא סיפר כמה הוא למד, הוא אמר לו יפה מאוד, עכשיו השאלה כמה לימדו אותך. אתה למדת, אתה שולט, אתה יודע, השאלה אם ידעו אותך, האם אתה באמת התבטלת לעניין או רק אתה, הרי יש הרבה פילוסופים שיודעים הרבה חוכמות, אז אתה ברוך השם נולדת בבית יהודי, זכית ללמוד תורה, אבל לאו דווקא שזה לשמע ולאו דווקא שזה שם שמיים וכו'. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם שהכול נהיה מדברו. ספרי הלכה מופיע ש זין מנחם אב זה האבלות מחריפה, כי בעצם היום הם נכנסו לבית המקדש, בשביעי בו נכנסו, התחילו לעלול לחגוג, עשו שם חיינגות השם ישמור בתוך בית המקדש, ואז לקראת צאת תשעה באב הציתו אש בהיכל והיה הולך ונשרף עד י' באב, ולכן האבלות ממשיכה גם בי' באב השנה, בגלל שזה צום נדחה אז זה לא, אבל מבחינת ההלכה אנחנו יודעים שיש השפעה לאבלות גם לעשירי בטבת, בעשירי באב. אבל היום זין באב יש כתוב בהרבה פוסקים, למשל בן אדם שבונה או כל מיני דברים שהוא חייב לעשות, כתוב מזין באב אם יכול להימנע יימנע, כי בעצם בזין באב התחיל שיח חורבן. אז אנחנו עכשיו השיעור הזה כבר אנחנו נכנסנו לזין אב, צריך שהלימוד יהיה שיא הבנייה, כי הרי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנבכה רק על החורבן. הנחות, איך כתוב ביום יום, בהנחות לבד לא נבשע. אדם נאנח על גורלו, גם אם הקדוש ברוך הוא באמת, הוא יכול, איך אומרים, בוויכוח סטודנטים הוא ינצח את ריבונו של עולם. הוא יעמוד בצד אחד ויספר לכולם, הוא יספר לכולם את החיים הקשים שלו, כולם יסכימו שהוא סבל בחיים. אמה, נו, סבלת בחיים, אז מה? אז יש לך היתר לעשות מה שאתה רוצה, יש לך היתר להיות בדיכאון. הקדוש ברוך הוא כתוב שלפום גם לשכנה. אם הוא נותן לבן אדם ניסיון, הוא נותן לו את הכלים ואת היכולות לעמוד בזה, שלא נדע. שלא נגיד את זה גם אחד לשני, אדם צריך להגיד את זה לעצמו. כשאדם רואה יהודי אחר סובל, הוא צריך להתפלל להשם שיוריד ממנו את הסבל. אבל כשאתה סובל ממשהו, תדע שאם השם נתן לך את הסבל הזה, זה המקפצה שלך בחיים. אמרתי כמה וכמה פעמים, הרבה פעמים אנשים, אני חווה את זה בתחום העבודה מאוד חזק. בן אדם מזמינים אותו לשימוע, פיתורים, הוא נכנס ללחצים, מה יהיה? יוצא חודש הביתה, בדיוק אשתו ילדה, נמצא בבית עם אישה חודש, אחרי חודש רעיון עבודה, קיבל עבודה יותר טובה. אז מה הפסדת? הלחצים, רק את הלחצים. הקדוש ברוך הוא רצה לתת לך חודש להיות עם האישה, לעזור בו, יש כאלה מעדיפים להישאר בעבודה, לא לעזור לאישה, אבל בסדר. סיפור שהיה לי השבוע, סיפור מביל, עדיין לא נגמר, אבל התחיל.
אחד העובדים אצלי בפארק בא אליי לפני כמה שבועות, הזמין אותי, הבוס לא אוהב אותי, הזמין אותי לשימוע. אמרתי לו שיהיה בהצלחה. אמרתי לו תכין את עצמך טוב, כי יש, גם ראיתי שיש לפעמים שהשימוע הוא סתם לפרוטוקול, אבל יש לפעמים שאם אתה מגיע מסודר לשימוע אתה יכול את שרי ליעקב וממנה יבשה. בכל אופן הוא הגיע לשימוע מסודר מתויק, אבל אנחנו אומרים מנהל המחלקה סגר עליו, אתה בחוץ, הוא בחוץ. אני אשנה קצת מהפרטים, אני אשנה קצת מהפרטים. בכל אופן גם אצלנו בפארק, אתה יודע, 30,000 עובדים, זה קשה לתפוס מזה. ובקיצור הבחור הזה קצת בלחץ, אמרתי לו, ישבתי איתו על ביטחון בהשם. יש לנו גם אחד מהמתפללים אצלי בבית חב"ד, המנהג יש לנו בבוקר כל יום הלכה, אחרי השחרית לומדים הלכה, ואז יש אחד החבר'ה שהוא קורא מחובת הלבבות שער הביטחון לכולם. הוא יש לו, הוא אוחז ראש איפה עצרנו איפה לא, הוא קורא, יש רק ספר אחד, מקשיבים הלכה, יש לכולם. מתחילים את היום עם הלכה וככה דברי מוסר וחיזוק ליום. כמובן אחרי התפילה יש גם קצת חסידות, יש, איך אומרים, השחרית מתחיל טוב בפארק המדע. אז אני ככה כל יום שומע חובת הלבבות מאיתי, קוראים לו איתי כהן, בחור טוב מאוד, הוא ככה חוזר מחובת הלבבות. אז אני אומר לו, חזרתי לו נקודות, אני אומר לעצמי, אתה מחזק בן אדם, יש לו מטה לחם של הבית שלו, משפחה, ילדים, לחץ. אמרתי, בשביל זה הרבי שלח אותי לפה. זה שלי יש יצר הרע ונפש הבעמית, זה אני צריך לשמור לעשות תשובה אחר כך, אבל כרגע אתה נמצא מול יהודי, אתה צריך לחזק אותו, אתה לא צריך לחשוב על זה שמי אני ומה אני. מי אני ומה אני, תחשוב שאתה מגיע, שמת תלית על הראש בתפילה, תחשוב מי אני ומה אני. שאתה עכשיו צריך לחזק יהודי, אל תגיד מי אני ומה אני. זה צריך לדעת כלל. רק בתשעה באב ההלכה היא שאם אומר לך אדיוט שלום, אתה עונה לו בשפה רפה. כל השנה אומר לך, אתה צריך להגיד לבן אדם שלום, אתה צריך לעשות, לחייך לאנשים. מה, יש כאלה כל השנה תשעה באב. הם כל השנה, מישהו אומר להם שלום, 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 שלום. בחסידות סנזה, איך פותרים את הבעיה? הרי לא אומרים שלום, אז אתה מגיע לבית כנסת, אין שלום, אין כלום. אז באמת המון העם אומר שלום, זה לא, זה צריך להקפיד על זה, לא אומרים שלום בתשעה באב. אז בחסידות סנזה מסו כביש עוקף. מה הם עושים בחסידות סנזה? הם אומרים ככה, ייבנה המקדש, והשני אומר במהרה בימינו. ייבנה המקדש במהרה בימינו. ככה הם אומרים, זה השלום עליכם של תשעה באב. החסידים תמיד מוצאים פתרונות, זה לא, יש להם תמיד פתרונות. בכל אופן, אני מקבל, אמרתי לו תביא לי קורות חיים, עוד לפני הפיתורים, תביא לי קורות חיים. אתה כבר בדרך החוצה, בוא נחפש פה בפארק עבודה אחרת. פניתי לכמה מנהלי חברות, כמה דברים שאני מכיר, לנסות לעזור לו. מחילה. לנסות לעזור לו. בכל אופן, שלחתי, שלח לכם אחד פני המים, אמרו לי, נראה איזה משרה כזאת, אתם יודעים את התשובות, כולם מכירים, כל מי שחיפש עבודה יודע איך התשובות עובדות. אני פונה אבל לא לחברות כוח אדם, אני פונה ישר למגייסים, או לישר למנהלי מחלקות, שמכירים מה צריך, אבל אחרי הכל זה לא תמיד, אין... אני מקבל הודעה אתמול, לפני יומיים, אנחנו היום יום רביעי, לפני יומיים, אני מקבל הודעה מאחד המגייסים, מאחד החברות, הוא לא עונה לטלפון, הוא כותב לי, שלחת לי קורות חיים של מישהו, הוא לא עונה לטלפון. אני אומר, טוב, אני צור איתו קשר, אני שולח לו הודעה, הוא לא זמין. הוא לא מקבל את ההודעה. אחרי כמה שעות באישון ליל, אני מקבל תמונה שלו, בכניסה לציון של הרבי, בניו יורק. תמונה של הבן אדם. אז אני שואל אותו, זה מעכשיו? אתה אומר, לא, זה מאתמול. באותו זמן שקיבלתי את ההודעה מהחברה, ממש, בדקתי את זה. אותו זמן שקיבלתי הודעה מהחברה, אני מחפש אותו, הוא לא עונה לטלפון, הוא היה בציון של הרבי וביקש ברכה. לא ידעתי שהוא נסע. הוא נסע בכלל לארצות הברית, הוא עצר בניו יורק. הוא לא התקן אותך, אם הייתי נוסע עם כל מי שנוסע מפארק המדע, הייתי כל היום בכל העולם כולו. חוץ מצפון קוריאה הם בכל מקום, ויכול להיות גם בצפון קוריאה. יש שם גם הרבה חברות ביטחוניות, אלו, פלביט, מסתובבים בכל העולם. לך תדע, אולי כל המסמכים של איראן בכלל אצלנו שם בפארק. יש הרבה הרבה פיתוחים מעניינים שם. בכל אופן, מה ראיתי? היהודי הזה, הוא לא, הוא נסע למשפחה או משהו, הוא נסע לבלות עם המשפחה. יש לו משפחה אמריקאית. מה ראיתי? הוא בלחץ, שימוע, פיתורים, עניינים. נתנו לך שיהיה לך קיץ בריא, גם מקבל קצת פיצויים, תוכל, איך אומרים, בן אדם נוסע לארצות הברית, זה עולה קצת כסף.
תשתחרר עם המשפחה, הכל בסדר, תחזור לארץ, מחכה לך עבודה בעזרת השם, הכל מסודר. בן אדם צריך תמיד לדעת שזה ככה. כל משבר, כל עניין צריך לדעת שזה ככה. אז אותו דבר, אני חוזר תשעת הימים, מגיע זיינב. אז מצד אחד, הלכות החורבן מתעצמות במובן מסוים. מצד שני, אתה צריך תמיד לזכור מה הסיבה. השבת זה שבת חזון. למה היא נקראת שבת חזון? על שם ההפטרה, זה הפשט. חזון ישעיהו בן אמוץ, הפטרה קשה מאוד על ירושלים, היא מסיימת בפסוקים ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. מסביר המגיד רבי לוי יצחק ברדיצ'וב הסבר אחר למה היא נקראת שבת חזון. שימו לב להסבר הפנימי. חזון מלשון מחזה. מה הכוונה מלשון מחזה? בשבת חזון מרים לכל אחד בית המקדש השלישי מרחוק. ככה כתוב, שבת חזון מלשון מחזה. ההפטרה היא תוצאה מזה שמראים לנו את בית המקדש. חזון ישעיהו בן אמוץ זה החיצוניות. פנימיות הסיבה שזה נקרא שבת חזון, כי מראים לכל אחד בית המקדש השלישי מרחוק. והוא מספר סיפור. משל למה הדבר דומה? היה ילד שאבא שלו קנה לו חליפה קסטם מייד, לקח אותו לחיית, מדד, ידיים, שרבולים, כתפיות, תפר לו חליפה, חבל על הזמן. הילד שובב, השתולל, נקרע הבגד. אבא טוב, מה עושה? אומר לו, נו, לוקח אותו עוד פעם לחיית, עוד פעם קונה בד, תופר, מסדר, מעצב, יותר יפה מהראשון. הילד אבל נשאר ילד נאמן לתפקיד, עוד פעם קופץ, משתולל עם החברים, נקרע בגד. מה עושה אבא הפעם? יצחק להיות איש חינוך, חוסך שבטו, שונא בנו. מה עשה? תפר לו בגד הכל, אבל לא נותן לו אותו. כל כמה זמן? מראה לו את הבגד, תתנהג יפה תקבל, לא תתנהג יפה לא תקבל. ככה אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'וב. הקדוש ברוך הוא בנה לעם ישראל בית ראשון, הוא ממשיל את זה לבגד. הוא היה יכול להגיד בנה בית לבן שלו, לחתן שלו, לא, בגד. כי בית המקדש הוא מותם, כמו בגד שהוא מותם לבן אדם. אתה לא יכול לשים לבן אדם, יש בנעליים 8-8.5 בארצות הברית, 9-9.5. בגד חייב להיות מותם לבן אדם. בית המקדש נמשל לבגד, כי הוא לא זה סתם איזה בית שנמצא בירושלים שאנחנו שייכים אליו בשייכות כלשהי. היא מותם לעם ישראל הבגד הזה, זה בית מקדש. עם ישראל מפני חטאינו גלינו מארצנו, חטא ראשון שזה היה בית ראשון, שנאת גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה וביטול תורה, כמו שכתוב עליו שלא בירכו בתורה תחילה, לא חשו את רצון השם. חרב הבית, בא הקדוש ברוך הוא בנה להם בית יותר ארוך, גדול, הבית זה האחרון מן הראשון יותר החזיק בשנים, גדול בשנים. אמנם חסרו בו 5 דברים בבית שני, אבל מבחינת האריכות, שאריכות מסמלת על תוקף, הוא היה יותר חזק. חרב, בית שלישי כתוב, הוא מראה את בית המקדש מרחוק מדי פעם שנשפר את הנהגתנו. מתי? בשבת חזון. ככה גילה רבי לוי יצחק ברדיצ'וב. שואל הרבי, יש פה מישהו מהקהל שראה פעם את בית המקדש השלישי מרחוק בשבת פרשת חזון? מישהו פה ראה? אסור לגלות. צדיקי אמת, משהו אחר. אומר הרבי, את השאלה הידועה. מי שרואה את בית המקדש השלישי כמו רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, הוא לא צריך את בית המקדש השלישי מרחוק לראות אותו בשביל להתחזק. הוא מתחזק כי זה רצון השם. ומי שצריך לראות, אנשים כערכנו לא רואים. מה התועלת? מי זה שמראים לו השבת, שבת חזון, את בית המקדש השלישי מרחוק? מסביר הרבי על דרך מה שחזרנו כמה פעמים בשיעורים על הבת קול. כתוב בגמרא, במשנה, כמה פעמים בכל מיני אופנים, יוצאת בת קול מחורה ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה פרקי אבות. מי שמע את הבת קול הזאת? הצדיקים ששומעים לא צריכים את הצעקות האלה, ואנחנו שצריכים לא שומעים. מסביר הרבי על פי הבעל שם טוב, שהנשמה שלמעלה, שורש הנשמה שלנו, שומעת את הבת קול הזאת, וזה פועל על הנשמה, התעוררו תשובה. כי הנשמה נקראת יעקב חבל נחלתו, תמשוך חבל 100 קילומטר, תנענע אותו למטה, יפעל גם למעלה, תנענע אותו למעלה, יזוז גם למטה, אין אפס, אין מה לעשות, יש קשר. הנשמה שלמעלה שומעת את ההכרזה הזאת, וזה פועל לנשמה שלמטה. על דרך זה מסביר הרבי, הנשמה של כל אחד מאיתנו בשבת הקרובה רואה את בית המקדש השלישי. זה פועל על הנשמה שלנו פה למטה, תשוקה לביאת המשיח. לא יעזור, יש לנו תשוקה לביאת המשיח, תשעת הימים כולנו אומרים, מתי כבר ייגמר? אז אצל אחד זה יותר חזק, פחות חזק. הקדוש ברוך הוא, איך אמר הסבא משפול נראה לי, אמר, או גם רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, אמר, הקדוש ברוך הוא תביא דחוף משיח, יבוא זמן כבר עם ישראל לא יחכה לו. אתה לא יכול, כמה אתה יכול לייבש בן אדם? מייבש, תביא אותו. אז כל אחד מאיתנו לפי הייבוש בחיים הפרטיים שלו, אבל כולנו רוצים משיח. מאיפה זה בא התשוקה הזאת? מזה שהנשמה בשבת הזאת רואה. והשנה שזה יוצא תשעה באב, כתוב שהמראה חזק יותר, כי זה יוצא תשעה באב. עכשיו, אז זה דבר ראשון צריך לדעת. אז קודם כל צריך להאמין בזה אמונה פשוטה, כך אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, אמונה פשוטה, ולדבר על זה בבית. הרבי עורר על זה שצריך לספר את זה לילדים הקטנים בבית, אתה שומע? אתה לא כזה קטן.
אתה גם יושב בשיעור תורה בשעה כזאת, אז בכלל, אתה צריך לדעת שבשבת הקרובה אתה רואה את בית המקדש השלישי. והקדוש ברוך הוא לא מראה לך את זה בשביל שתראה סתם וידאו יפה, כמו מכון המקדש, הוא רוצה שתטיב את ההנהגה, וכולנו נטיב את ההנהגה שלנו בשביל שנזכה לראות בית המקדש השלישי. זה מה שכתוב. אומר הרבי, יהודי שיודע את זה, זה פועל עליו עוד יותר, כי אתה יודע את זה. כמו אדם שלא למד את פרקי אבות, גם הוא הנשמה שלא שומעת בת קול. אבל זה פחות פועל. למדת על זה, אפילו שאתה לא שומע, ואתה מאמין שהנשמה שומעת, זה פועל יותר. זה דבר ראשון. דבר שני, בקשר לתשעה באב, זה מוזר. יש את המנהג הידוע אצל המרוקאים, אולי בעוד עדות, אני יודע, נראה לי המרוקאים, שהם שוטפים רצפה אחרי חצות היום. טריפוליטאים, מרוקאים, טיונוסאים. כנראה זה נתנו לה שאנשים יעשו משהו שלא יהיו עצבנים על הבעל, הם רעבות, נתנו להם לשטוף רצפה. אבל בכל אופן, איפה זה בא המנהג? זה מנהג קדוש. מאיפה זה בא? מאותה סיבה שאנחנו אומרים תפילת נחם במנחה. למה אומרים תפילת נחם במנחה? על פי פשט, תפילת נחם, גם הספרדים אומרים נחם במנחה, נכון? כל התפילות. כל התפילות? מהערב, אז אצל האשכנזים אומרים רק במנחה. למה? על פי פשט, מתי היה שיח אורבן? שיח אורבן, אני עוד מעט יגיע לגרוזינים, אני לא התכוונתי להתעכב בטריפוליטאים. חבר'ה, נו. שיח אורבן התחיל במוצא תשעה באב בעצם. ליל עשירי, לקראת העשירי באב, הם הדליקו אש, והאש אחזה לתוך חצות היום של יום עשירי. לכן אומרים לכם במנחה, אצל האשכנזים, בעיקר על פי הארי, דווקא במנחה, של לקראת צאת הצום, כי אז זה שיח חורבן, אבל הארי מגלה, לא. זה הזמן שנולד משיח מושיען של ישראל. אותו המנהג ששוטפים רצפה, כי זה זמן שנולד מושיען של ישראל, איך כתוב בגמרא בירושלמי, געתה פרתו של ערבי, חרב בית המקדש, געתה פרה פעם שנייה, נולד מושיען של ישראל. תשעה באב, זה שיא האבלות על בית המקדש, לא אומרים את החנון, למה? נקרא מועד. דבר והפוכו. אתה אומר לנו, מה אתה רוצה מאיתנו? עם ישראל, עם שכל כך מתסבך את האנשים. יום חורבן, אבלות, בסדר, אז אומרים תחנון, בוחרים. לא, זה מועד. מה זה מועד? שטוף רצפה. מה שטוף רצפה? משיח מגיע. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתחבר לעניין, למהות. הוא לא רוצה שנהיה מכונות הלכה. זה אני תמיד אוהב להגיד את המשפט מכונות הלכה. קיבלתי טלפון השבוע. קשרה איזו אישה, היא סגרה הפקה באוקראינה של בגדים, בגדים צנועים, סגרה עם מאפרות, תסרוקות, כל העניינים, טיסות, הכל. היא לקחה שם כל מיני אוקראיניות, גם זה בגדים של ילדים גם, אז ילדים אוקראינים, חיפשו ילדים לבנים כמו הלבנה, ואיך אומרים, לא יודע מה, דווקא אוקראינה בחרו. אני לא מתערב לאנשים בביזנס, זה כלל גדול. אתה צריך לשרוד בעולם, אל תתערב לאנשים בביזנס. היא לא שמה לב שזה תשעת הימים. התקשרה אם היא צריכה לבטל הכל. שאלתי רגע, עושים תספורות, עושים זה, עושים... ניסיתי לבדוק אם יש פה איזה איסורים על פי שולחן ערוך. אין איסורים. אמרתי, כתוב, ממעטים במסע ומתן. אם היית שואלת אותי מראש, הייתי אומר לך להסתכל בלוח העברי. שדתיה, לא הסתכלה בלוח העברי. פעם הבאה צריך לדעת, ציודי דתי, דבר ראשון, אין יולי-אוגוסט. יש תמוז, אב, תבדוק איפה זה נופל. תבדוק שאין תאונה באמצע. זה לא, אבל לבטא זה גם הפסד של כסף וגם אין פה איסורים, זה האיסורים, אז היינו נכנסים לנושא של הפסד מרובה, דבר העבד, אבל לא היה פה באמת איסורים, זה יותר ממעט במסע ומתן כתוב, זה לא זמן טוב לעשות מסע ומתן, ללכת לעשות כזאת הפקה, זה ריבוי במסע ומתן. אז אמרתי לה, צריך להבין שצריך להתחבר לאווירה. הלכות אבלות הם נגזר מזה שזה תשעת הימים. אם אתה מבין שזה ימים שאנחנו אבלים על חורבן בית המקדש, אתה לא מחפש פטורים. יש אנשים שעסוקים בלחפש פטורים. איך אני נפטר מזה? לא רק בתשעת הימים, בהרבה הלכות. קודם כל תתחבר להליכה שבתוך ההלכות. אל תקריא הלכות, אלא הליכות. תתחבר לרעיון, ברגע שתתחבר לרעיון הכל יהיה אחרת. אם תתחבר לרעיון שזה חורבן בית המקדש, אז אתה לא תחפש קומבינות. אותו דבר. אז אני מוקח את זה עוד יותר. אז חורבן בית המקדש, אנחנו מתעכבים על זה, מדברים על זה. נו, אז מה? אז מה? אז בשביל מה זה? למה אתה מתאבל? שיבנה בית המקדש. אז איזה יום הכי מסוגל? איזה יום עם ישראל הכי מדבר על ביאת המשיח? איזה יום עם ישראל הכי מדבר על חורבן בית המקדש? תשעה באב. אז זה היום הכי מסוגל שמשיח יבוא. ובעזרת השם קודם לזה, זיינב, עכשיו. הרבי לא היה מבטר, הרבי לא היה אומר בעזרת השם יבוא בתשעה באב. אתה נמצא בזיינב, צריך להגיע עכשיו. כל רגע עם ישראל סובל בגלות. אין היתר לזה שעם ישראל, זה לא רק עם ישראל שלנו הדור. זה כל הדורות כולם סובלים כל רגע שמשיח עדיין לא הגיע.
גם הנשמות שבעולם האמת, הם לא, אין להם את הגילוי של משיח, הם סובלים. כל אחד והסבל שלו, משה רבנו נקרא חולה. מה זה חולה? חולה בגימטריה ממתת. היה לו ממתת שערי בינה, והיה חסר לו שער הנון, שזה נון בו ארנבו. היה חסר לו את שער הנון, נקרא חולה. חולה בגימטריה ממתת. אדם שיש לו ממתת שערי בינה, שיא של השיא, אין לו את שער הנון, הוא חולה. חולת אהבה אני, אני חסר לי את הדבקות, שזה יהיה רק שמשיח יבוא. בכל אופן, אז הרעיון הזה שמצד אחד תשעה באב נקרא מועד, וזה זמן שמדברים על משיח, אז זה זמן גאולתי, הרי אם עכשיו נזכה לביאת המשיח בעזרת השם, אז תשעה באב הולך להיות החג הכי גדול. זה היום שבעצם אנחנו נראה את הפנימיות של כל החורבן. הרי איזה היתר, הרי בפעם שאל את זה, איזה היתר יש לקדוש ברוך הוא להחריב את בית המקדש? מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, אנחנו יודעים את הפסוק, חז"ל מסבירים מה שהוא עושה, אומר לישראל לעשות, מה שהוא אומר לישראל לעשות הוא עושה. מותר לשרוף בית כנסת? מותר לשרוף, זה איסור כפול, גם בל תשחית וגם איסור להשחית את בית המקדש, ולא תעשו כן להשם אלוקיכם. כשמדברים להשחית את הבמות שלהם, אסור לעשות להשם אלוקיכם. איסור כפול, ואני מאמין שאפשר להכניס עוד כמה איסורים בזה. השחטת המזבח וכו' וכו'. נו, אז הקדוש ברוך הוא מותר לו? הקדוש ברוך הוא אומר לנו שהוא אומר לנו לעשות מה שהוא עושה, ואומר מה שהוא אומר לנו לעשות הוא עושה. מה ההסבר לזה? אומר הרבי, היתר היחיד, כמו שכתוב, לפרק בית כנסת בשביל לבנות טוב יותר. אז מהרגע הראשון שהקדוש ברוך הוא כביכול נטפה למקדש, יש מפרשים, זה לא שאלה של הרבי, זה שאלה ידועה. יש כאלה מסבירים, הקדוש ברוך הוא כילה חמתו בעצים ובאבנים בשביל להציל את עם ישראל, אז זה היתר. זה כמו, הוא לא בעצם השחית, הוא תיקן. הוא תיקן. כן, הוא תיקן. זה שהוא השחית את המקדש, זה היה במקום זה. והרבי מתפלפל הלכתית, שזה לא מדויק להגיד ככה, ובסוף מגיע להסבר הזה, שזה על מנת לבנות. על מנת לבנות בית המקדש השלישי. אז מה יוצא? מהרגע הראשון שאתה בא, למשל, אדם ירחיב את הבית שלו, אתה מפרק קיר. ברגע הראשון שנתת את הדפיקה הראשונה עם הפטיש, אתה כבר בונה. טכנית אני מפרק. זה כמו בן אדם מתחיל לסרטט על הקיר. מה אתה עושה? עכשיו אני סרטט, אבל מה, אני עסוק בבנייה. אם תראה טכנית מה אני עושה, אני מפרק. לצערנו הפירוק הזה לקח 2,000 שנה. כמעט. שלא נגיע לזה. אבל בעצם זה בנייה. אז ככל שיהודי חי עם זה יותר, באמת זה האמת. רבי עקיבא מגיע ורואה בבית קודש הקודשים שועל יוצא ומשחק. סיום מסכת מכות. מה ההסבר לזה? מכירים את הסיום? כן, הגיעו, החלו בוכים. הרבי כל כך מנתח את זה נפלא, אומר ככה. באו שלושת התנאים ביחד, מי היה רבי עקיבא? ביהושע. לא זוכר, שלושה תנאים, סיום מסכת מכות. אה, ורבי אליעזר? רבן גמליאל. רבן גמליאל, רבי עקיבא ו... מי השלישי? היו שלושה. מסכת מכות. היה ישיבה שלמדנו מסכת מכות, לפעמים מסכת חגיגה, אתם מכירים את זה, כן? בישיבות לומדים או מכות או חגיגה. מסכת מכות. בואו נראה מי הצדיקים. רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא. ויש אומרים לבן זכאי, רבן גמליאל. לא כתוב רבן גמליאל. יש לנו פה רבי עקיבא, אתה שומע? רבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע. אתה מכיר, אני שמעתי פעם רב אחד. לא, גם רבן גמליאל. ארבעה. נחילה. רבן גמליאל, זה היה בראשי תיבות, לא שמתי לב. יש לך, איך אומרים, אחד אחד. כבר היה רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא. היו ארבעה, למה אני זוכר שלושה? לא יודע, אולי בסוף שהגיעו לירושלים? לא, היו ארבעה. טעיתי. בכל אופן, רבן גמליאל היה הראשון. אני אקרא את הסיפור. כבר היו רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא מהלכים בדרך ושמעו כל המונה של רומי בריחוק 120 מיל מפלטה. הם שמעו מרחוק את הרעש של רומי, בלגן, שמח, קניון. התחילו בוכים ורבי עקיבא משחק. אמרו לו, מפני מה אתה משחק? אמר להם, ואתם מה מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, עלה לכושים שמשתחווים לעצבים ומקדרים לעבודת כוכבים, יושבים בטח והשקט, ואנו בית אדום רגלי אלוקינו שרוף באש ולא נבכה.
אתה רואה את הדרך רשעים צליחה, אז אתה נשבר. זה גם פרק ברגש. אתה רואה שעולם הזה רועש. אמרתי זה השבוע באחד השיעורים על המונדיאל. נכנסו אנשים, שאלו אסור, מותר. עזוב אסור, מותר. אין בעיות של צניעות, אנחנו לא נותנים לילדים לראות את השטויות. זה אמונה של רומי או לא אמונה של רומי? זה אמונה של רומי, התחילו בוכים. עולם הזה רועש, התחילו בוכים. עולם הקדושה צריך לראש, לא עולם הקליפה. עולם הקליפה צריך להיות נבח. עולם הקדושה צריך לראש. וואו, מדיאל, נוסעים, רע. זה אמונה של רומי. הרגש שצריך להיות יהודי שהוא שומע את הדברים האלה, זה התחילו בוכים. אמר להם, לכך אני מצחק, מה לעוברי רצונו, כך לעושה רצונו. על אחת כמה וכמה. זה הסיפור הראשון, זה לא רציתי להתעכב עליו, אבל זה סיפור שהוא גם שווה, והוא קשור לחורבן. שוב פעם אחת היו עולים לירושלים, כיוון שהגיעו להר הצופים, קרו בגדיהם. קרו בגדים כולם, גם רבי עקיבא. אני אומר, קורא את הסיפור עם הדגשים של הרבי. כן, כן, הרבי הקודם שהגיע לכותל קרא. היום יש כל מיני הסברים שפוגשים יותר את הכותל וזה, אז למה לא? הרבי הקודם שהגיע לכותל קרא, היה לי גיס שגר פה בארץ תקופה, שהוא אדם שמקפיד קלה כבחמורה, אנחנו אומרים, מהדוקים ביותר, הוא היה הולך רק בחול המועד. בשביל לא להיכנס לשאלה, לקריא הדיין האמת, אבל היה הרבה צדיקים שהיו מגיעים, יש יותר גם לא לקרוא. אתה רואה שרוב הרבנים היום לא קוראים, אבל יש... בחול המועד לא קוראים. בחול המועד אתה לא עושה קריאה, לא. כיוון שהגיעו להר הצופים, קרו בגדיהם. כיוון שהגיעו להר הבית, אז קרו בגדיהם, מדגיש הרבי, גם רבי עקיבא. לא היה אנרכיסט בשטח. כולם קרו בגדיהם. והרבי מדגיש שחכמי ישראל לא היו שחקנים. קרו בגדיהם, קרו לבבם. קירו לבבכם ואל קירו בגדיכם. שהם קרו את הבגד, הם עשו את המעשה הזה, לא מעשה טכני. הם קרו את הבגד. ועם כל תחושת האבלות, כולל רבי עקיבא. כיוון שהגיעו להר הבית, ראו שואל שיוצא מבית קודש, קודשי הקודשים, התחילו אין בוכים ורקיבה מצחק. פתאום רבי עקיבא יוצא מהם ומצחק. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב בו ועזר הקרב יומד ועכשיו שואלים ילכו בו ולא נבכה? אמר להם, לכך אני מצחק. דכתיב ועידה לי עדים נאמנים את אוריה הכהן ואת זכריה בן יברכיהו. וכי מה העניין אוריה אצל זכריה? אוריה במקדש ראשון וזכריה במקדש שני. אלא תלה כתוב נבואתו של זכריה בנבואתו של אוריה, התורה תולה את שניהם יחד. כתיב לכן בגללכם, באוריה כתיב, מה זה אוריה, מה היה כתוב בו, לכן בגללכם שדה, ציון שדה תחרש, שזה מה שהם ראו, שואל יוצא מבית קודש הקודשים. בזכריה כתיב עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה, הייתי מתיירא שלא תתקיים נבואתו של זכריה. לא ראיתי את החורבן לשלמותו, אולי הגאולה לא תהיה. עכשיו שנתקיימה נבואתו של אוריה, יוצא שואל מבית קודש הקודשים, זה נהיה שדה לגמרי, בידוע שנבואתו של זכריה מתקיימת בלשון, מתקיימת. מסיים את הגמרא, בלשון הזה אמרו לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו. שואל הרבי שאלה רגע, הם לא ידעו את מה שהוא יודע? מה פה קורה? ופתאום עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו, הם בכו. הוא שואל אותם, למה אתם בוכים? מה אתה שואל אותם למה אתם בוכים? אנשים רואים צדיקי אמת, גדולי הדור, רואים שואל יוצא מבית קודש הקודשים. אתה שואל אותנו למה אנחנו בוכים? הרבי נותן פה פרשנות מאוד חזקה, והוא אומר ככה, את אותו נקודה שהזכרתי קודם, בעצם איך אתה מסתכל על החורבן? הם קרו בגדיהם כי זה חורבן. הם התחילו לבכות, זה התורה, דבר ראשון, הגמרא מספרת את זה כי זה הרגש הנורמלי. רבי עקיבא ראה את המטרה, הוא ראה את התכלית, הוא ראה שהחורבן הוא בשביל הבנייה. הוא התחיל לשחק, והיה לו גם את הסימוכין לזה. שאלו אותו למה אתה משחק, שואלו אותו למה אתם בוכים, הוא רצה להביא אותם לשאלה הזאת, מה המהות של הבכי. התחילו לצטט לו פסוקים, מקום שכתוב בו עזר הקרב יומת, שואל יוצא, אז הוא מתחיל, הוא חוזר אליהם עם פסוקים, אומר להם, רגע, אוריה זכריה, אוריה כתוב חורבן, זכריה כתוב זה, אני רואה בחורבן את הגאולה. זה היה רבי עקיבא, ואז עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו, זאת אומרת שבן אדם צריך לראות בתוך החורבן את הגאולה. זה בעצם מה שעושים לנו. עושים לנו תשעה באב, שמים אותנו על הרצפה, לא נותנים לנו לאכול, לא לשתות, חמישה דברים זה אסור, אל תגיד תחנון, כי זה מועד. מצד אחד אומרים לנו תקרא בגדך, מצד שני רוצים שתשחה גם כן. זה תשעה באב, זה נקרא מועד, זה יום לידת המשיח. חוגגים, חוגגים באבלות. תסביר את זה לגוי, אולי יבין מה אתה רוצה ממנו. זה יום של אבלות, הרי יש את הסיפור הידוע עם נפוליאון, שהוא נכנס פעם, הוא עבר בעיירה יהודית, בתשעה באב, והוא רואה את הבית כנסת חשוך, הוא שומע הרבה אנשים וחשוך, הוא נכנס פנים, אנשים יושבים על הרצפה. ניגש לאנשים, מה קרה? אז אמרו לו, חרב בית המקדש, ואנחנו אבלים. הוא אומר, מה, לא התקנו אותי? חרב בית המקדש, לא התקנו אותי, היה מנהיג. מה זה לא התקנו? אני אעזור לכם, אני אטפל, הוא היה הרי בעד יהודים רשמי.
הוא לא, לפני 2,000 שנה. 1,800 שנה, כמה שנים שזה היה. אז הוא נכנס לשוק, אז הוא, כאילו, ואז הוא אמר, אומה שיודעת להתאבל על הבית שלה והארץ שלה 1,700 שנה, ודאי שהיא תחזור לשם. זה סיפור ידוע עם שהם נפוליון. אז זה דבר אחד, זה גוי יכול להכיל. אבל כשאתה מגיע ואתה פתאום אומר לו שמצד אחד אתה לא אומר את החנון, כי אתה מבין שזה הכל הצגה. זה בעצם ההסבר. והשנה זה ככה. השנה מה אתה עושה בתשעה באב? מה יעשו עם ישראל בליל תשעה באב? יום השישי וילכו לשמיים ועוד כל צבאם. מה יעשו? יאכלו בשר. אנחנו מקפידים על מי שנוהג על פי קבלה ועל פי הלכה בצורה ברורה, זה לנהוג מנהגי שמחה בשבת. ספרדים אפילו בצינה אין אבלות. כי אצל האשכנזים תשמיש המיטה נזהרים, שזה אבלות שבצינה, אבל כל העניינים שבפרסיה אין אבלות. יש קהילות שלובשים בגדי יום חול, היה קהילה שאמרו לך דודי במנגינת איכה, והייתה שריפה ומתו הרבה אנשים בקהילה. אני מדבר סיפור לפני כמה מאות שנים. והראשונים טענו, האחרונים, אני לא זוכר בזה בתקופה, זה היה בדיוק אמור, בגלל שהם אמרו לך דודי במנגינת איכה. זה כנראה האחרונים, לך דודי זה אלכווץ, רבי שלמה אלכווץ, תלמידי אריזל, לפני 400 שנה בערך. ייחסו את זה לזה שהם התאבלו בשבת. שבת חזון, תשעה באב, מה אתה עושה? הולך לאכול בשר. כתוב בשולחן ערוך, אוכלים בסעודה מפסקת, סעודת שלמה בשעתו. הרבי פעם אמר, למה אוכלים, כתוב בשולחן ערוך, כסעודת שלמה בשעתו. תסתכלו בלשון. הרבי אומר, למה זה כסעודת שלמה בשעתו? כי באמת, בתשעה באב יש כוח ליהודי לאכול יותר מסעודת שלמה בשעתו. זה לא כי שלמה אכל יותר, זה כי המעלה של האכילה בשבת תשעה באב היא יותר נעלת מאכילת שלמה בשעתו. לכן כתוב, כסעודת שלמה בשעתו, שלמה מקנה בסעודה שאתה אוכל בתשעה באב השנה. סעודה מפסקת. שבעצם זה סעודה, אנחנו אוכלים הכל, עד שקיעת החמה, אתה אוכל בשר, שותה יין, הכל. אתה בעצם תואם השנה מהטעימה שיהיה בגאולה עתידה. רבי יהודה הנשיא פוסק להלכה, הואיל נדחה יידחה. ככה רבי יהודה אמר. חכמים אמרו לו לא. כן צריך לצום, וככה הלכה היום. אנחנו צמים עשירי בטבת אם השיח לא מגיע חס ושלום. אבל מבחינת המהות, השנה אנחנו חוגגים את תשעה באב באופן מוצר. זה יום תענית וזה לא דוחה שבת. עשרה בטבת אנחנו יודעים לפי שיטת הבודרה מה היה דוחה שבת. תשעה באב לא דוחה שבת. שבת מגיעה, ושימו לב איזה רעיון נפלא מה שאומר הרבי, זה לא שתשעה באב נדחה ליום ראשון. האבלות נדחית ליום ראשון. המועד של תשעה באב נשאר. היום הולדת של משיח נשאר. אנחנו גם נציין אותו במנהג של עם ישראל, אלה ששוטפים רצפה ועושים את כל החגיגות כסימן לביאת המשיח. אבל היום הולדת האורגינל של משיח, שנולד באותו רגע, זה היה כתוב שזה היה גואל ישראל שהיה ראוי לאותו דור, ועד היום מציינים את זה, זה נשאר בתשעה באב. אתה חוגג את זה השנה בתשעה באב, המועד נשאר בתשעה באב. זה צריך לדעת. שמצד אחד זה שבת חזון, חזון ישעיהו בן אמוץ, אבלות, הפטרה של פורענותה. מצד שני זה נקרא חזון על שם מה? מה שאמרתי בתחילת השיעור. על שם החזה שבשבת הזאת מראים לכל יהודי בית המקדש שלישי מרחוק, בשביל שיטיב את ההנהגה שלו, והקדוש ברוך הוא ישלח לנו את בית המקדש. אז זה הצד השני. וזה בעצם, זה בעצם המקור לפורענות. זה שזה על פורענות זה רק החיצוניות. הפנימיות זה שזה שבת של בית המקדש. אותו דבר תשעה באב. הפנימיות של תשעה באב זה שזה מועד, זה שזה יום לידת משיח, זה שזה יהפך להיות החג הכי גדול. הרי זה מה שיקרה, משיח יבוא, זה יהפך להיות החג הכי גדול. החיצוניות זה אבלות, תשעת הימים, שלושת השבועות, שבוע שחל בו, יום תשעה באב, תשעה באב נדחה, כל העניינים של האבלות זה החיצוניות. כל עוד חרב את המקדש, אנחנו בעולם חיצוני. יש מדרש שכותב שבית המקדש לא חרב. ראיתי מדרש כזה, עומד קיים בירושלים. ככה כתוב במדרש. כתוב. מה הכוונה? לא חרב, ראינו שחרב. בית המקדש הרוחני לא חרב, זה מה שהוא מתכוון. הרי לפי הרמב"ם עוד יותר, על פי הלכה, ניגע בקצת בהלכות בית הבחירה, על פי הלכה, יש רמב"ם מאוד תמוע. בהלכות בית הבחירה לרמב"ם, אומר, ננסה להגיד את הלשון שלו, יש פה רמב"ם? בהלכות בית הבחירה בפרק ד' אומר הרמב"ם ככה, הוא מתחיל לספר על אבן בבית קודש הקודשים, הוא מדבר על אבן השתייה, הוא מדבר על ארון הברית, יותר מדי ספרים הבאתי היום, מחילה. הוא מדבר על ארון הברית ועל המיקום שלו. אני קורא את ההלכה. דיברנו שבועות קודמים שבשלושת השבועות זה זמן ללמוד ללכות בית המקדש. כתוב במדרש שאתה לומד את ללכות בית המקדש, אתה בונה אותו. אז בוא נבנה את קודש הקודשים היום. אבן הייתה בבית קודש הקודשים במערבו ועליה היה ארון מונח. ולפניו צנצנת המן ומתי הארון. פה מתחיל הרמב״ם לנסוע לדבר שכל המפרשים קופצים. ובעת שבנה שלמה את הבית,
וידע שסופו להיחרב, בנה מקום לגנוז בו ארון למטה במטמוניות עמוקות והכלכלות. שלמה המלך ידע שהבית ייחרב, מראש הכין תשתית למטמון לבנות, לשים את ארון הברית. ויושיהו המלך ציווה וגנזו במקום שבנה שלמה. איזה 120 שנה או לא, 150, לא יודע כמה שנה, לפני החורבן. שנאמר ויאמר ללווים המבינים לכל ישראל הקדושים, להשם תנו את ארון הקודש בבית אשר בנה שלמה בן דוד, מלך ישראל, אין לכם עשה בכתף, אתה עבדו את השם אלוקיכם. ונגנז עמו מטה הארון והצנצנת ושמן המשחה, וכל אלו לא חזרו בבית שני, וממשיך הרמב״ם. שואל הרבי את השאלה הידועה על הרמב״ם. הרמב״ם הוא ספר הלכה. מה הסיפור המדרש הזה? שיהיה כתוב, אבן הייתה בקודש הקודש, אתה רוצה להגיד איך בנו את המקדש, היה שם ארון, בית שני לא היה ארון. מה הסיפור הזה בתוך הרמב״ם? זה מדרש. שלמה המלך ידע שיחרב, מה ההלכה בזה? שלמה המלך ידע שיחרב את המקדש, הכין תשתית נוספת לארון הברית, יושיהו ציווה וגנזו את זה שם. מה ההלכה בזה? הרמב״ם הוא יסוד, הוא נקרא, הרמב״ם קורא לעצמו הלכות הלכות, הלכים, קיבצתי ספר שהוא הלכות הלכות. כל מילה ברמב״ם צריכה להיות הלכה, לכן בשונה מאחרים, אין לו פסוקים, אם הוא מצטט פסוק, אומרים שזה חייב להיות. אין אצלו טעמי ההלכות, הרמב״ם רצה לעשות הלכות הלכות. אומר הרבי דבר נפלא, אתה שומע אפי? תקשיב, שלא תישאר עם השאלה, אתה לא תרדם. אתה יודע, אומרים למה אסור ללמוד מורה נבוכים בלילה? האדם יקרא שאלה ברמב״ם במורה נבוכים, ירדם בלי תשובה. עם ספר חסידות אפשר, ספר חסידות צועק שאין עוד מלבדו. דבר נפלא, זה רעיון מביל שהרבי מחדש. למה זה מופיע ברמב״ם? אומר כזה דבר. הרמב״ם מחדש לך הלכה. למה הר הבית קדוש היום? זה לא שארון הברית נטמן שם בטעות. מראש שבנו את בית המקדש, שלמה המלך הכין שתי מקומות לארון הברית. מקום ל-400 שנה, פחות אפילו, כי ישעיהו גנז את זה לפני זה, מקום ל-300 ומשהו שנה, ומקום ל-2000 שנה. שני מקומות לארון הברית. הקדושה של בניין בית המקדש, יש לו שתי תשתיות, הוא פועל משני המקומות. באופן גלוי, 300 וכמה שנים שהוא היה בבית ראשון, אחר כך מאז שישעיהו ציווה, שם הוא שורה בתוך הר הבית, והוא מקרין קדושה להר הבית. שיטת הרמב״ם שהקדושה מגיעה כתוצאה מארון הברית, שנמצא היום בהר הבית. ולכן זה חלק מההלכה. הוא רוצה להגיד לך למה הר הבית קדוש היום? כי מראש בנו מקום מיוחד בשביל ארון הברית שהוא נמצא שם. ולכן הרמב״ם כותב את זה. זה ההסבר להלכה, שאתה משוחרר אפי. זה רק קצת להגיד לך את ה... זה דוגמה, הנקודה הזאת שצריך לדעת, שמצד אחד, המקדש חרב, הגעתי לזה מהמדרש, הוא אומר, המקדש קיים. מה קיים? הקדושה של המקדש לא זזה, וזה העיקר. אבל אנחנו אנשים בשרים, אנחנו לא יכולים לחיות רק מעיקר רוחני. אחרי הכל, אנחנו צריכים מול העיניים. אנחנו צריכים לראות את זה בגשמיות. הרבי תמיד אומר, צריך להביא גאולה למטה מעשרה טפחים. מה זה למטה מעשרה טפחים? האנשים שמרוממים למעלה מעשרה טפחים, חיים גאולה, צדיקי אמת, כתוב שאין להם, כתוב על רבי שמעון בר יוחאי, בפלח רימון כתוב, שבפניו לא נחרב הבית כלל. הבן אדם היה 13 שנה במערה. לא תגיד שהוא היה בן אדם שהסתדר עם הרומאים וכו', 13 שנה במערה, סבל מהגלות כמו שאף אחד לא סבל. כתוב בפלח הרימון שלא נחרב בפניו הבית כלל. הוא היה חי בתודעה ובתחושה כאילו בית המקדש קיים. איך יכול להיות? שהרבי הקודם ישב בכלא, מצד אחד היה בכלא, מצד שני הוא לא היה בכלא, הוא היה חי במקום אחר לגמרי. אבל אנחנו לא כאלה. אנחנו מבקשים שהגאולה תהיה למטה מעשרה טפחים. למשל, כתוב בראש השנה נגזר על בן אדם כל הדין שלו, לטובה. נו, אז למה אני מתפלל כל יום רפאנו? נגזר עליי בראש השנה. למה אני מבקש מברך השנים? נגזר עליי בראש השנה, מה אני יכול לשנות משהו? אז כתוב בספרי קבלה דבר נפלא, יש כל מיני הסברים, כתוב אדם נידון בכל יום, מחלוקת, בכל שעה, רבי יוסף וכולי. על פי חסידות כתוב דבר כזה, נגזר עליך שפע. השפע הזה יכול להתגלם בזה שיהיה לך שמחה. זה לא חייב להתבטא בזה שהחשבון בנק יהפוך מאדום לירוק. שיהיה לך שמחה, זה גם שפע. אתה מתפלל להשם שהשפע הזה יתורגם, שמחה, שבחשבון בנק יעלה משהו, שיהיה שלום בית, שיהיה נחת מהילדים, שיהיה בריאות. השפע יכול, יש הרבה אנשים, אתה יכול לברוש אנשים, אתה שואל אותו מה, אני לא יודע איך אני אסגור את החודש, אני שמח. יש אנשים כאלה שהם קצת טפח מעל הקרקע, יש אנשים שהם שני טפחים מעל הקרקע, שלוש טפחים מעל הקרקע, כל מיני טיפוסים. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, תביא לי את הישועה בשפה שלי, בדברים שאני יכול לתרגם אותם בחיי היום-יום. הרבי תמיד היה מוסיף את המילה, בטוב אני רואה ואני גלה. מה זה טוב אני רואה ואני גלה? שיהיה טוב שאני מבין שזה טוב.
לא טוב שאני צריך לבוא לספרי חסידות וקבלה או לאיזה רב שיסביר לי שזה טוב לי. שלא יצטרכו להגיד, פיתרו אותי מהעבודה, זה טוב לי. תשאיר אותי בעבודה ושיתקשרו להגייס אותי למקום אחר עם יותר מזכורת. אל תעביר אותי בפיתורים. זה טוב, אני רואה ואני גלה. אחרי שקורה פיתורים או משהו, אדם צריך להאמין שהכל לטובה. זה ההבדל בין אמונה לביטחון. ביטחון הוא שאני בוטח לפני שקורה משהו שהכל יהיה טוב. איזה טוב, טוב שאני מבין שזה טוב. טוב מוחשי. כתוב, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, עליתי יש מן הרחמים. מה הכוונה? אולי הוא אמור למות? אולי זה התיקון שלו? אולי זה התיקון שלו, שעכשיו יהיה השם ישמור, הורידו לו את הראש. מה אנחנו אומרים? אל תהיה שמין הרחמים. שיבטח בהשם שהשם ימחה לו. שיבטח בהשם שלא ישחטו אותו. אם שחטו אותו, עכשיו מגיע אמונה, שהכל לטובה. אבל כל עוד לא פגעו בך, אתה חייב לבטוח בהשם שלא יפגעו בך. דיברנו כמה פעמים על מידת הביטחון. יש הרבה אומרים, ביטחון זה שכל מה שקורה הוא טוב. חסידות לא מסבירים ככה, גם בחובת הלבבות. ביטחון הוא שזה יהיה טוב ושאני אבין שזה טוב. שיהיה טוב שאני ממחיש אותו. אנחנו צריכים להתפלל להשם, זה העיקר. אנחנו נמצאים כל כך הרבה שנים בגלות, ועם ישראל כל כך סובל. יאמר השם די לצרותינו. גם הקדוש ברוך הוא כבר ארגן לנו את טראמפ ופוטין. אני מאמין, אני רואה אותם, הם פשוט התכופפו למלך המשיח. הוא יצטרך לשחד אותם במשהו, יסדר להם איזה ג'וב, ידאג להם, שים אותם שומרים בבית המקדש. דווקא הם נראים בסדר, אני חושב שהם יכולים להיות שומרים. שומרים טובים לבית המקדש. הכין לנו את התשתית, אנחנו רק צריכים את ה... איך כתוב בעזרה? מי בכם ויעל? איך הפסוק אומר? מי מוכן כבר לבנות בית המקדש? הקדוש ברוך הוא כבר ישלח לנו בית המקדש, משוכלל משמיים, ונזכה שיהפכו ימים אלו לששון ושמחה. ועד אז שנדע שהכל זה הצגה, וזה לרגע קטן הזבטיח, וברחמים גדולים הקבצך. רבי חנן, אני אומר, כאשר רוצה לשאול את ישראל, לפיכם אמרנו את המצוות שלמה, ונועך וצמצוי הגדיל.